בוקר טוב לכם, היום יום ראשון, אחרי הסערה שהייתה מתוכננת לנו, פה ניסיתי לבנות מכשיר, שימו לב, לקחתי גוש ברזל פה, חרתי אותו בצורה של קונוס, קדחתי לו חור 10 מילימטר, מפה 12, פה שמתי מוט 12, מרותח, מחובר למקדחה. פה לקחתי שרשרת של מסור, ישנה, ונתתי לה פיק פה, סובבתי, באמצע נתתי עוד שני פיקים, ובסוף פיקים. כל זה מטרה לבנות מכשיר שיחרות בעץ, תגידו לי מה זה קשור למסגרות? העבודה עצמה זה מסגרות, לא חריטה בעץ. חריטה בעץ זה פתרון למישהו ששאל אותי. ואז יש פה מקדח 10 שבעצם מוביל את החריטה, כל הזמן מוביל את החריטה. אני אדגים, זה מכשיר לא במדויק ב-100%, אבל בכל זאת עושה את העבודה. אני רוצה להראות לכם פה התחלה של שקע, זה חריטה גסה חברים. פה תצטרכו, אחרי שמסיימים עם זה, אני מסובב, פה אני נותן קידוח עם המקדח בהתחלה, כל הסרטון הזה זה רק בשביל ההדגמה חברים, רק בשביל ההדגמה. כמובן שמי שעובד בזה צריך לקבע את העץ, וככה שום דבר לא יזוז לו. דבר נוסף מפעם שעברה, ריתוך חזק, מסגרות, כל מיני דברים כאלה חבר'ה, יש הבדל בין רתח לבין מסגר. מסגר זה אחד שעושה מסגרות, מסדר, מתכנן, בונה. רתח זה בעיקרון אחד שיודע רק לרתח, זה המומחיות שלו. אם הוא בנוסף לזה יודע גם מסגרות, אז הוא מסגר רתח. אבל רתח זה רק ריתוך, מסגרות זה מסגרות, הוא יודע גם קצת ריתוך, אבל בעיקר הראש שלו עובד במסגרות. אז זה לשאלה של מישהו ששאל אותי ביוטיוב. עכשיו אני מזכיר שוב, המספר טלפון שיופיע פה זה רק להודעות, חברים, לא לטלפון ולא כלום. יש לנו קבוצת חובבים במסגרות, רק חובבים, לא מקצוענים, שיכולים להצטרף דרך המספר הזה בלבד. כל טוב לכם.